שלום לכולם חברים, שבוע טוב ממכון צמח דוד, מה שלומכם? אני מקווה שבטוב. אנחנו מוצאי שבת פרשת וישב, כבר נכנסנו לתאריך היפה 24 בכסלו, אנחנו בליל כ"ד כסלו. אז נעשה בשיעור הזה נעשה שני שיעורים. שיעור אחד, משהו על הפרשה במודלים של משיח בן יוסף, משיח בן דוד, יוסף ויהודה. אחר כך נעשה סרטון חדש בפני עצמו על התאריך היפהפה הזה, כ"ד כסלו, שהיו שנים שהרבה שדיברתי עליו, תסתכלו גם, אבל נחזור ונחדש בעזרת השם. אז שימו לב, במכון צמח דוד אנחנו משלבים תנ"ך עם הפנימיות, עם הסוד. דברים שלא כל כך קונבנציונליים, אבל ברוך השם אנחנו מוצאים בהם חידושים. בואו ניקח עכשיו את הפרשה וניגע בדברים שפחות נוגעים בהם. נתחיל, הפרשה מדברת על יוסף, אחיו, קנאה, שנאה, טוב, מה עושים? ואז ראובן שם נעלם, ואז יהודה אומר בוא נמכור אותו. מתברר שראובן הוא בסדר, אבל יהודה כאילו הוא הבעיה, ואז יהודה גם הוא בעצמו יורד. שני המשיחים האלה, יוסף ויהודה, שניהם יש להם ניסיונות. זה יש לו עם אישה, בת אשת פוטיפר, זה יש לו עם אישה, זה יש לו ככה, זה יש לו ככה. הפרשה היא, אתם כבר מבינים, שזה לא סיפור יפהפה שהיה ונגמר, אלא הוא מודל שהולך וחוזר בכל ההיסטוריה שלנו עד היום ועד עוד הרבה שנים שנכונו לנו לסיום ההיסטוריה. זה הפרשיות. עכשיו ניקח בקטנה, יוסף, אבא שלו אומר לו, לך תראה את שלום אחיך, הוא מבין, והשיבני דבר, אני רוצה תשובה ממך, ויוסף הולך, הוא טועה בדרך, אז הוא יכל להקטין ראש ולהגיד, אוקיי, מספיק, חיפשתי, ביי, לחזור, לא צריך להיות שם. לא, אבל הוא רוצה, זה גם עניין שלו, כן? מה הם עושים בשכם בכלל? אתם בחברון. כן, הרבה מסבירים כאן שהם כובשים את ארץ ישראל, הם כבר הפילו את פחדם על שכם, עם הסיפור של לדינה, והם עכשיו כובשים, כן? הם עכשיו מקימים מדינה, כן? המודלים, דיברנו על זה שכל מה שקורה בציונות, התמצית של כל זה בתנ״ך, תחפש, תמצא. זה לא קל. יש בזוהר, יש המון דברים שהבאנו כאן בשנים האחרונות. ובכן, מוריי ורבותיי, תראו איזה יופי. יוסף, אני אגע בנקודה שפחות נוגעים בה. יוסף בסוף פוגש את האיש, והאיש אומר לו, תראה, שמעתי שהם אומרים נלך לדותן, והוא הולך מוצא אותם בדותן. הדותן הזה לא מספיק השקענו בו. דיברנו על שכם, דיברנו על מלא דברים. מה זה דותן? רגע. אז בדותן השליחו אותו לבור. ככה זה נראה. יש היום עמק דותן, מחנה דותן, ליד ג'נין. כן, נכון, שם משהו מצפון לשכם. אז אין לי דותן בכל התנ״ך. דותן כתוב בלי וב. וזה מקפיץ אותי לפעם היחידה שמופיע עוד דותן, מלאכים ב' פרק ו', שם צרים מחנה ארם על אלישע הנביא. כי הוא מגלה לישראל כל מיני דברים, והוא מצליח ומקדם את עם ישראל, ויש קנאה בו ורוצים לתפוס אותו, ושם אלישע די מצליח איתם, אבל זה שמצליחים לצור עליו בדותן, זה מריח כאילו שזה נקודת חולשה של עם ישראל. דותן, הלו, פה מכרו את יוסף, פה זה חולשה של עם ישראל, הצלחנו לתפוס, איך אומרים, לחנוק את הנביא שלכם הגדול אלישע. דותן, אומר רבי משה דוד ואלי, שנים חיפשתי מה זה המשמעות של דותן, נכון, זה מצלצל גם דתן, דתן ואבירם, צלצול לא טוב, דתן ואבירם, אבל דותן, אומר רבי משה דוד ואלי, זה, איפה האחים שלך? אז הוא אומר לו, הנה הם בדותן. הם בדתן, הם בדת שלהם, אומר רבי משה דוד ואלי, הרב של הרמח"ל, כן? הם נשארים בדת שלהם, נכון שהמילה דת בתנ״ך היא מילה מאוחרת פרסית, בגילת אסתר ולא נאריך, אבל בכל זאת, הם נמצאים בתפיסה שלהם, שיהדות זה אנחנו, עולם לבדד ישכון, בוא נגיד, ויוסף הוא צריך לבשר את הבשורה שאנחנו מחוברים לכל העולם. ובקיצור, זה הדת שלך, זה לא הדת שלהם. יוסף יודע שהוא נכנס לגובה האריות, יכול לומר, עזוב אותי, בוא נחזור הביתה. לא, אבל הוא רוצה. הוא צריך להשיב לאבא שלו תשובה, הוא יחזיר לו תשובה. עוד 22 שנה, שם שעם בנימין, שהכל יתגלה, אחדות. טוב, אז זה על יוסף.
אני רוצה אבל לתת דווקא דגש על יהודה. פחות מדברים, הסיפור הזה של יהודה יורד מאת אחיו, תמנת עדולם. מכירים, אני יוצא מתוך הנחה שאתם, חבריי, מכירים, מכירים אומרים, לא מכירים, מכירים את הסיפור, כן? אז חברים, זה 5 דקות מבית שמש. הסיפור של יהודה ותמר, זה, אם תרצו, זה בית שמש. פה יש מושב נווה מיכאל, אחריו מערת עדולם. תשאלו, חפשו מדריך טיולים, חפשו ויקיפדיה, מערת עדולם, יש שם גם פארק, הייתה שם תוכנית עדולם בזמנו של אריק שרון, והמון דברים סביב עדולם. שהוא ידע עדולם, לא יודע. יהודה יורד מעת אחיו, איש עדולמי, הוא מוצא שם אישה, לא פחות, בת איש כנעני. מה אתה עושה, יהודה? הוא גם ירד, אחרי מכירת יוסף, אומרים לי, יהודה, תראה מה עשית. היית משאיר אותו בבור, לא יודע, דיון שלם. וואו, אבל יהודה הזה מחפש שם בת שועה, והיא יולדת לו את ער ואת עונן ואת שלה, ובסוף יוצא שיהודה בא על תמר קלתו בדרך לא דרך, שהיא ביתו של שם בנוח הצדיק של הירושלמי, אם תרצו, ששולט בירושלים הרבה דורות, ומשם יוצא המשיח פרץ וזרח. איזה תסבוכת, אני רק ככה מתגרה לחשוב על זה שזה פה לידינו. והיה בכזיב, אני מדבר עכשיו קצת קודים ולשון, אי אפשר לכל המילוי, ייקח הרבה שעות, אבל, והיה בכזיב בלידת האוטו, זה לא כזיב של הכזיב, חוף הכזיב, שם בצפון ליד ראש הנקרא, לא, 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 זה פה. יש פה מקום שנקרא הכזיב, וראיתי פה אפילו גם ודי ישוע ותמר והכל פה בתוך המפה, מטורף. ומערת עדולם, היי, דוד המלך, זוכרים תהילים? ומזמור לדוד קמ"ב ביותו במערה תפילה. הוא נושא שם תפילה. יש פעמיים מערה בתהילים, פעם בפרק נ"ז, פעם אחת זה מערה שהוא היה בעין גדי, לא ברור לי איזה, ופעם זה המערה, מערת עדולם, שם הוא מחביא את המשפחה שלו, 400 אנשים, ומשם הוא הולך למלך מואב. סיפור שלם! מה אני בא להגיד? אני בא לחזור לתחילת דבריי, שהפרשיות הן מודלים. מה, יש קודים? יהודה, עדולם, כזיב, שלה, פרץ, זרח, משיח? יופי, זה יחזור על עצמו במשפחת דוד. גם דוד נמצא במערת עדולם, היינו שמואל א' פרק כ"ב, ועוד וגם דברי הימים, ומשם הוא מתפלל, הוא לומד מיהודה, וגם לדוד יש במשפחה תמר, רגע, לפני תמר, בת שועה. אומרים המקובלים שהוא מחפש שם איזה ישועה, בסוף הוא מגלה את תמר הצדקת הזאת. בת שועה? אשת דוד נקראת בת שבע בת אליעם, ובדברי הימים, שאנשים לא לומדים את זה כל כך, בת שועה בת עמיאל. בת שבע בת שועה, הצלצול הזה, יש במשפחה. יש תמר, אחות אבשלום. בתוך המשפחה, הקודים האלה חוזרים, של לחפש את המלכות, לחפש משיח, לחפש סדר מסוים. זה מאוד יפה. יש שם בדברי הימים א', פרק ב', ויוקים ואנשי חוזבה, שזה אכזיב. למה זה אכזיב? חוץ מזה שזה נולד שם שלה, שהוא התברר כאשליה, שלא נתנו לה אותו לאישה, והיה בכזיב בלידתה אותו, כלומר זה משהו שאכזבה, אני אסביר תכף, באמת אשליה בתנ״ך זה אכזבה, רס"ג מביא את זה כבר, את דרשת השם, שהאישה הזאת אומרת לאלישע, אל אדוני איש האלוקים, אל תכזב בשפחתך, לגבי הילד שנולד לי, תהפוך דף, היא אומרת לו, לא אמרתי, אל תשלה, לא תשלה אותי. את לא אמרת לא תשלה, את אמרת אל תכזב. בסדר, אומר רס"ג. תשלה זה תכזב, אשליה. איזה אשליה? מספרים שם, הייתה עיר שעושה חרסים, תראו בוויקיפדיה, אני לא כזה, למדתי את זה גם משם, אבל חיברתי כמה עניינים, זה השם שלי, לוי, זה מחבר, חיברתי כמה עניינים מודרניים ועתיקים וקבלה, ורואים מבנה, שהמקום הזה ייצר קערות וחרסים למלך, והייתה תקופה, עיר תעשייה שזה יכזב, כמו שאומר מיכה פרק א', עד עדולם יבוא כבוד ישראל,
ובתי אכזיב לאכזב, מיכה היה גר שם, מיכה המורשתי, ממרשה. תמיד שאתם לומדים, גם בספר יהושע, תראו, זנוח ועדולם והגדרה או גדרותיים, זנוח ועדולם אמר חברי היקר קובי ליאון, שזה, וואי, זה מטורף החידוש הזה. הוא הפך את האותיות כדרכו ואמר, זה חזון למועד, זנוח עדולם. כאילו עוד לא התגלה שם, הגודל, המקום עוד לא הביא את הגודל שלו. אני ככה קופץ על קודים בתנך בהקשר הזה של עדולם, של אנשי כזיב וחוזבה בדברי הימים. בואו נראה דברי הימים ככה יותר מדויק. תראו איזה יופי. צריך ככה לפתוח לאן יודעתי את הפרשיות. אנשים נתקעים בתחילת התנך. צריך מהסוף להשלים. אפרופו, אנחנו רוצים לדבר על הספר ה-24, שזה דברי הימים. היום תאריך 24 לכסלו, וזה בשיעור הבא בעזרת השם נפלא מאוד. הנה, יוקים אנשי חוזבה, הם היוצרים, היו שם מייצרים תעשייה של, לא סתם, אלא של כלים וציוד למלך. אז רגע, מה יצא בסוף? ארמת, אונן מת, מה עם שלה? חכו. יש לזה המשך, אנשים קוראים, מסתפקים בספר בראשית, אני לא מסכים. בני שלה בן יהודה. מה, נולד לו? כן. ער? הוא קרא על שם אח שלו. תמשיכו את הפאזל. אבי לך ולעדה, אבי מרשה, הנה מיכה המורשתי, ומשפחות בית עבודת הבוץ לבית השבע, הכל קודים, כמו שאומר רבי סימון בשס, לא ניתן ספר דברי הימים אלא להידרש, ויוקים ואנשי חוזבה, הנה הם, אלה שעשו, יצרו, יוצרים, זה תמיד חרסים, ומיכה מתנבא על, כאן, על איזושהי אכזבה, שזה לא ייתן את הזה שלו, איך אמר המדריך המיתולוגי יאיר צורן, שגר בנחושה, שיחיה לחיים ארוכים, הוא אמר, המקום הזה, בית שמש, האדולם, חבל האדולם, נקרא אורו של משיח. כאן מבשלים את המשיח. אז שלה הוליד בסוף את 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 ער, כלומר זה התגלגל, ער ועונן התגלגלו. כל הנושא של היבום זה להבין שאתה יכול להחזיר את הנשמה שלו על מישהו אחר, ובסוף יש לנו את פרץ וזרח שבהם הם תקנו, כן? אז יוצא שליהודה יש חמישה ילדים, יהודה, ער ועונן ושלה ופרץ וזרח. כן, מאוד יפה להשלים את התמונה, ואחרי שאתה משלים את העובדות, אתה יכול להתבונן יותר טוב. דוד, מה מחפש במערת עדולם? הוא לומד מיהודה, כן? שנה שעברה נתנו שיעור על זה, ממש תחנו את הנושא הזה של עדולם, ואפילו הייתה לי איזושהי חשיבה לא קונבנציונלית, רמת בית שמש, הפכו את האותיות, תמר, בת, שם. תמר היא פה הגיבורה, תמר. שמסרה בדרך לא דרך להביא זרע מיהודה. איזה דרך מסובכת. כל הסיפור של היבום נלמד משם. כן? אז זאת הנקודה. גם יש פה את מושב זנוח. כן? וגם כן, גם מושב עדולם, מערת עדולם, חבל עדולם. הייתי שם פעם, מערה, כתוב שם שדוד היה שם עם 400 אנשים, והוא הכביא שם את ההורים שלו. מפני שאול, אחר כך הוא שלח אותם למלך מואב, הרג את כולם, כן? חוץ מי את אליהו שברח לנחש מלך בני המון. מה? דברים מדהימים שלא רוצה לגלוש. על כל פנים, ככה לעניות דעתי צריך ללמוד. אתה מוצא את המילה עדולם? אני אדגיש עכשיו יותר את דרכי הלימוד הרצויות. תחפש אותה קודם כל בכל מקום, לפני שאתה מתחיל לדרוש דרשות. מוצא את המילה דותן, חפש אותה. מוצא את המילה כזיב, אכזיב, חפש אותה. יש קונקורדנציה היום, אפליקציה, 3 שניות, יש לך את המילה. כן? ואז אתה רואה תמונה שחוזרת ומתגלגלת עם הדורות. יהודה, דוד, מלכי ישראל, מלכי יהודה, עד היום. כל האזור הזה די ריק, האזור הזה של, אם אתה לוקח מבית שמש לכיוון גוש עציון, לדעתי יש לזה איזשהו עתיד, אולי זה סוג, בוא נפתח במילים היפהפיות של מיכה. גם פה יש לידינו את המושב
שדות תמיכה, כן? המקום שהרג דוד את גוליית, עמק האלה, כן? כל פנים, מיכה, איזה יופי, איזה יופי, אם היה אפשר. זה ככה בצורה מרוכזת, לא ב... תראו איזה יופי. רתום המרכבה לכן, לכן תתנו שילוחים על מורשת גת, אזור קריית גת. בתי אכזיב לאכזב, זה פה למחי ישראל. עוד היורש הביא לך יושבת מרשה, זה נבואה שלילית. עד עדולם יבוא כבוד ישראל. אז האבות, אברהם, יצחק, יעקב, יהודה, הם תקנו תיקונים שם. אם על הצדיקים אנחנו אומרים שהם תקנו תיקונים, על רבי יעקב אבי חצירה, שהם באים לאיזה עיר ומתקנים, קל וחומר אבותינו, קל וחומר יהודה, הוא תיקן שם תיקונים של משיח, כן? והמודל הזה יחזור ואנחנו נשתמש בזה. ותשב בפתח עיניים, שועדה. אומר רש"י, חיפשנו בכל התורה, לא מצאנו מקום שנקרא פתח עיניים. עד שבא הרב יואל בן נון, וכתב במאמר היפהפה שלו, 93 עמודים, על לימוד תנ"ך בישיבות, איך למדו ואיך זה משתכלל עם השנים, שהוא הביא את הרב, רגע, הרב, הרב, שכחתי את שם פרטי, הרב אבי אולי? לא, הרב המשפחה, הרב זומר. אני לא יודע אם הוא חי, לא חי, שאמר, רבותיי, מצאתי. חזרתי על כל התנ״ך כמו שצריך ומצאתי. יוצא לנו כבר פעמיים, שאנחנו כאילו אומרים פה על רש"י, פעם שעברה אמרנו שהוא רש"י אמר שלא מצאנו ברודים, אין לזה עד, ואמרנו שמצאנו בזכריה, אבל תרצנו שכנראה רש"י מכיר את זכריה, רק פשוט הוא גם שם לא מצא פירוש לברודים. אבל פה רש"י, לא רש"י, המדרש אומר, חזרנו על כל זה, ולא מצאנו מקום שנקרא פתח עיניים. אומר הרב זומר, יש ביהושע פרק ט"ו, בחבל נחלת יהודה, ליד עדולם, תפוח והעינם. זה חיזוק לחברי קובי ליאון, שלא רק אפשר, אלא צריך להפוך אותיות כשלומדים תנ"ך. איפה זה? הנה. משמיים מצאתי מהר. בשפלה, ערים לישבת יהודה, אשתאול וצורעה, חברנו פה צורעה ואשתאול, פה ליד בית שמש, וזנוח, פה, ואין גנים, לא יודע, תפוח והעינם, אומר הרב זומר, זה פתח העיניים. איזה הברקה מטורפת. כן? אז הנה, המדרש לא מוצא, אבל הוא משאיר מקום אחרי 1,000 שנה לאנשים יקים ויסודיים לחפש וכן למצוא. והנה ירמות, פה זורם נחל ירמות, אנשים טובלים פה לפעמים, כן, יפה יפה, גם צריך לשמור על הניקיון שם. ועדולם, סוחו, תל סוחו, גבעת התורמוסים, עזקה מול עמק האלה, ושעריים, שם איפה שברחו הפלישתים כשהרגו את גוליית, למה? כי יש לזה שני שערים. רואה, תנ"ך משחק פה בחרוזים, שלא תגידו שאין חרוזים בתנ"ך. ושעריים ועדיתיים, והגדרה וגדרותיים. ממש חרוזים. עדיתיים, אני לא יודע מה זה גדרה, לא יודע, זה כבר טוב, זה גדרותיים. לא, יש פה הרבה דברים לא קונבנציונליים, אנשים לא לומדים אותם. הם נשארים בסביבה של הפרשה, ועוד איזה ארבעה פרשנים, ותקועים שם 30 שנה, הם אומרים אותו דבר תורה כל שנה. כואב לי קצת. שימו לב, עוד, יש פה המשך. צריך ללמוד את כל המקרא, הנה. למה הם אומרים, חזרנו על כל המקרא ולא מצאנו? סימן שצריך לחזור על כל המקרא. ולהשלים קודם כל את הפאזל לפני שזה. הנה, אני מוצא. לבנה, יתר ועשן, יפתח ועשן, וקהילה ואכזיב. הנה, העיר אכזיב ומרשה. אבל פה מרשה עם א' גם. מדהים. עקרון, הנה עקרון, עד אשדוד. כל מילה בתנ"ך. זה קוד, זה מודל, זה הרבה יותר קשה מלשבת וללמוד הלכות, כי אין לך הגה, אין לך מכוון, אתה פה נוסע, אבל ברוך השם היום, מי שיפתח את כל המאגרי מידע, יראה שכבר יש כמות, אבל צריך למצוא גם לא רק יער
לא רק עצים, כמות של עצים, אלא גם יערות, לסדר יער א', יער ב', יער ג'. אז באמת הרב יואל בן נון וגדולים בימינו עשו לזה, איך אומרים, עשו לזה ידיים. אומרים, עשו לזה אוזניים. כי יש כלי, כוס, אבל אין לו אוזן. איך תחזיק את הכוס קפה? צריך אוזניים. ואיזן, משלים הרבה, ותיקן שלמה. אז גם בדורנו, ברוך השם, אנשים עשו אוזניים. איך להחזיק? כי הם לא יודעים, קוראים בתנך ואין רע ידיים, אין רע רגליים. זה נראה סיפור גן ילדים, אבל זה עומק אדיר, עם סודי סודות שעוד לא נתגלו. יש פה הרבה מה לחפור. מישהי, איך הוא אומר שם, אם תקום קבוצה, ללמוד את זה, להלכה ולדף יומי ולטור בית יוסף, יש הרבה קבוצות. אולי הרבה מדי. אבל לזה אין חיילים. ברגע שיקומו וברוך השם קמים, אני מטריע על זה מהיום ש... זכינו להקים את המכון הקטן הזה, מכון צ'יק, צמח דוד, להצמיח את הדבר הזה, הלימוד הזה של קבוצה, שלומדת עם כלים, תנ"ך, לעומק, לא כחטיף, חצי שעה אחרי הלימוד הישיבתי, אלא כמנה עיקרית, כמו חלומם של כמה רבנים בדורנו, לא קונבנציונליים אף הם, כן? זה דבר יפה. איך הוא כותב שם הרב יואל בן נון? מי שמפחד לשאול שאלות על התנ"ך ומפחד להגיע למקומות חדשים, לא זוכר את הנוסח שלו, לא יכול להימנות על תלמידי הרב קוק. כאילו הוא מפחד לשאול שאלות שכאילו זה נגד הגמרא או משהו. אז תשאל, תגיע למשהו יותר גדול. למה נתנו את הדור הזה? סתם כדי ללעוס את מה שאמרו בדור הקודם? לא, כדי לחדש. טוב, נעצור כאן חברים, יש הרבה מה להוסיף, יש טעם של עוד, ואולי נספיק לעשות עוד שיעור קטן על התאריך היפהפי הזה שנקרא כ"ד בכסלו. בעזרת השם פעם הבאה. טוב, שבוע טוב.